השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו, לך עליו, עלה עליו עכשיו. כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל כאן כחול על הדף הלבן, לא גמור, לא תמיד מכוון. השיר הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין אנשים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו, לך עליו, עלה עליו עכשיו. הנה אנחנו על גג בית המדרש, ולפתע אנחנו רואים, הנה הלל! בואו חברים, בואו תשימו את שמיה מהמטליון! וואו! נבנה לפי חיים! מרחוק נדלק אור, אל תסתר כדי שתוכל לחזור. אל תפחד, תשאף לדעת על... Tell me why it ain't nothing but a heartache. Tell me why it ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק, וזה הרגע הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה
ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. לך תעזור, לך. זהו. יאללה, כנס. לך תציל טוב. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בשער, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. אני אגיד לך את האמת אחרי, גם אני לא התחברתי לתוספות בשיעור, אבל אולי מה שישעיהו אמר שם, אולי הוא חושב על זה יותר לעומק, אתה יודע מה אני אומר? אולי הוא לקח את זה יותר אישי, אתה מבין, מהרבי מלובביץ'. זה קשה, אני מבין שקשה לך להבין, אבל אם תשים לב לרש"י, אז אולי תקבל קצת פרספקטיבה אחרת, אתה מבין? Wow. So that's what we're going to test, okay? So we bring people into the lab and they do either higher flow power poses again. מה אתה חושב? מה אתה חושב על הסרטון? זה מעצבן אותי שפרוכטר נרדם כל שיעור. נרדם כל שיעור. מה אתה חושב על זה, תומר? תומר, מה אתה חושב? רגע, הנה בשער, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. תמיד אמרתי ששדה יעקב זה מקום אש. תמיד חשבתי ככה. באמת, תמיד אהבתי את המקום.